שלום לכולם. שוב רבי חיים בא בחלום לסופר שלו, זה שכתב לו את הספרי תורה. הוא התגלה לו במנחה של שבת, זה היה חלום ממש עוצמתי, חלום אמיתי, אמיתי, אמיתי. הוא קם ממש כולו מבוהל מהחלום. ובחלום רבי חיים ממש זועק אליו מנהמת ליבו ואומר לו, אתם רוצים עוד פעם שמחת התורה 2? למה אתם לא מבינים מה אני מדבר איתכם? אני ביקשתי תפילות, תפילות, והוא זועק בחלום, תפילות, תפילות, תפילות. אתם לא יודעים איזה גזרות יש, אתם לא יודעים מה עומד לפניכם. אומר, אתם רוצים עוד פעם לראות שפיכות דמים, עוד פעם אסונות, זה מה שיעורר אתכם. ממש הוא זועק, החבר שלי אמר לי שהוא ממש קם כולו מזועזע, הוא התקשר אליי מיד במוצאי שבת, סיפר לי את זה. דבר ראשון, זה זכות גדולה שמשמיים מדברים איתנו, ומבקשים מאיתנו לעשות תפילות. שלא נהיה רדומים, חס ושלום, שלאחר מעשה, אחרי שכבר מתחיל תהליך מסוים, קשה מאוד למתק את זה. צריך להקדים תרופה למכה, להקדים תפילות, למתק את הכל. עכשיו חבר שלי סיפר לי שהוא ראה שיצאנו לתפילות, הוא ראה שבאותו זמן שיצאנו לתפילות, ברוך השם, ההרוגים וכל העניינים ירד פלאים. ביום שלא הלכנו להתפלל, פתאום הודיעו ככה וככה חיילים מתו. הוא אמר לי, אני רואה אחד לאחד כמה זה משפיע, התפילות שלנו. עכשיו רבי חיים, כפי שאמרתי, הוא גלגול של מרדכי היהודי, ככה הוא אמר לי אישית. עכשיו הוא מתגלה לנו בחלום דווקא בפורים גם, בחודש אדר סליחה, הוא מתגלה בחלום, וכמו שאז היה גזירה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ועל ידי התפילות של מרדכי היהודי, של כל עם ישראל שצמו והתפללו, מתוק את כל הגזירות. אז ככה גם היום אנחנו נעשה את זה, היום אנחנו נמתק את הכל בכוח התפילות, כמובן בעזרת כל הציבור. עכשיו, בנינו ברוך השם קבוצה שמונה כיום, קבוצה בוואטסאפ שמונה כ-600 איש. עכשיו הבעיה היא, דבר שאנחנו רוצים הרבה יותר. זה שעוד הרבה עוד יהודים יתווספו לעניין הזה ויהיו חלק בדבר הנפלא הזה. אבל דא עקא שהקבוצה הזאת בנויה מאנשים מכל הארץ. מהצפון, מהדרום, מהמרכז, מירושלים, מכל האזורים. מה שקורה שאנחנו באמת באים לצפון אז מתקבצים 30 איש, אנחנו באים לדרום מתקבצים 30-40 איש, באנו לבית שמש 30-40 איש, לירושלים 30-40 איש. אבל אנחנו רוצים שבעזרת השם לתקוף בכמה חזיתות. דהיינו, בוא נניח שהרב בצרי, הרב שלמה בצרי, נרו יאיר, הוא מחליט עכשיו לנסוע לקבר רחל. בוא נניח ביום רביעי בשעה 8 בערב תפילות בקבר רחל. אז עכשיו אנחנו רוצים שבאותה שעה, נגיד שרב שלמה בצרי קבע שאנחנו הולכים לקבר רחל, אותם אנשים שנמצאים בצפון יתקבצו במירון או בכל קבר של צדיק שהם רוצים באותה שעה ואותו זמן, והתפעלו שם על עם ישראל. ואלה שבדרום יתקבצו באותה שעה באותו זמן, נגיד ביום שני כמו שאמרנו בשמונה בערב, יתקבצו אצל הבבא סאלי 30-40 איש ויעשו תפילות שם. וככה בבית שמש התקבצות של שמשון הגיבור, של דן בן יעקב, 30-40 קבוצה, והתפעלו על עם ישראל. ככה שנהיה נגיד 3-4 קבוצות, 5 קבוצות של 30-40 איש, זה יהיה איזה 150-200-300 איש בבת אחת בכמה חזיתות, וכולם בתפילות. זה יהיה הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר חזק. כמו שהרב בצרי עכשיו רוצה לעשות פיתום הקטורת ב-4 כנפות הארץ, כמו שהאריז"ל מביא בזמן מגפה, לעשות, אם יש בעיר מגפה, להיות ב-4 כנפות ולהגיד פיתום הקטורת. לכן אנחנו מחפשים עכשיו רכזים, אנשים שהם ירכזו, מישהו מהצפון שייצור איתנו קשר ויגיד, אני מוכן לקחת ולקבץ תחתיי את כל היהודים בצפון שמעוניינים להצטרף למיזם הנפלא הזה. אנחנו צריכים יהודים מהדרום, יהודים מבית שמש, יהודים מירושלים, יהודים מהמרכז, שכל מקום יהיה יהודי שהוא ייקח תחת אחריותו את העניין הזה, כלומר שיהיה לו קבוצת וואטסאפ, שהוא את כל אנשי הצפון יהיה אצלו בקבוצה, וברגע שאנחנו מודיעים, אז הוא מודיע לאנשי קבוצתו ודואג שהם יבואו למקום שם, ואנחנו נשלח לו את החומר של התפילות. פעם הרב בצרי עושה הקפות, פעם הוא עושה סליחות, פעם הוא מחלק את התהילים, וככה אנחנו נתעדכן, וככה כל קבוצה במקומה תעשה את התפילות, ואנחנו נעשה את הכל ביחד. זה יהיה הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר חזק. וכמובן שכל אחד יצרף כמה שיותר יהודים למיזם הדבר הנפלא הזה, כי בנפשנו הדבר, ואנחנו ממש שלוחים של עם ישראל.
אז מבקשים בכל לשון של בקשה, מי שיכול ליצור איתנו קשר, ישלח הודעה לאינון יזדי במספר 053-480-6667. ישלח לו הודעה בוואטסאפ, בגיד לו אני מהצפון, אני רוצה לארגן קבוצה בצפון, אני מהדרום, רוצה לארגן קבוצה בדרום, אני מהמרכז, רוצה לארגן קבוצה במרכז, זה כל אחד שיהיה כמה וכמה קבוצות. בעזרת השם אולי פעם ביחד ניפגש כל הקבוצות ביחד, נהיה 500, 600, 700 איש, נגיד במירון, ונעשה תפילות על עם ישראל, נביא את הגאולה ברחמים. אם רבי חיים מתגלה בחלום ממש וזועק מנהמת ליבו, תדעו לכם, זה לא סתם. לא רוצה שלנו לחשוב מה יהיה ללא התפילות. אז הבה ואיש לאחיו יעזורו, איש לרעהו יעזורו ולאחיו אומר חזק, נתקבץ כולנו בעזרת השם. יחד בצוותא, ונתעשה תפילות על עם ישראל. וניצור את הקבוצות האלה וניצור את הדבר הנפלא הזה ובעזרת השם נמתק את כל הדינים על כלל ישראל ושנזכה לגאולה ברחמים אמן כן יהי רצון